שלום, אנחנו בפרק 3. בפרק זה אנחנו נדון על משפט פיתגורס. משפט פיתגורס קשור למציאת אורכי צלעות של משולש ישר הזווית. בשיעור 2 למדנו שמול ניצב A, הניצב הזה שמהווה את גובה המשולש, מצויה זווית החדה אלפא. כמו כן, למדנו שמול הניצב B נמצאת הזווית בטא, גם היא זווית חדה. ומול היתר נמצאת הזווית בת ה-90 מעלות, זו הזווית הישרה. למדנו עוד שסכום הזוויות בתוך המשולש יחד יוצרים 180 מעלות. אלפא פלוס בטא פלוס 90, זו הזווית הישרה, זה נותן 180 מעלות. בפרק הזה אנחנו נכיר ונלמד במשפט פיתגורס, שבעצם הוא מהווה את אחת מהמשוואות החשובות ביותר בשטח הטריגונומטריה, והיא אשר קשורה למשולש ישר זווית, וממנו ניתן למצוא כל אחד מאורך צלעות המשולש ישר הזווית. אז בואו נכיר את המשוואות. כמובן אפשר למצוא כל אחת מהצלעות בתנאי ששתי הצלעות האחרות ידועות, אחרת לא נוכל לעשות זאת. לדוגמה, כדי למצוא את אורך ניצב A, אנחנו נשתמש בנוסחה שורש, סוגריים, גודל היתר בריבוע, פחות גודל הבסיס בריבוע. אם נרצה למצוא את גודל הבסיס, אנחנו נעשה שורש, סוגריים, אורך היתר בריבוע, פחות אורך גובה המשולש בריבוע. ומאחר והיתר הוא הצלע הארוכה ביותר במשולש, בעצם אנחנו נמצא אותה על ידי שורש, סכום ריבועי של שתי הצלעות A ו-B, של שני הניצבים. אני חוזר, כדי למצוא את A, אנחנו נשתמש בנוסחה שורש של אורך היתר שהוא הארוך ביותר בריבוע, פחות הניצב בריבוע. אם נרצה למצוא את B, את הבסיס, נעשה שורש, סוגריים, אורך היתר בריבוע פחות אורך הגובה, הניצב A בריבוע. ואם נרצה למצוא את C, שזה הצלע הארוכה ביותר במשולש, אנחנו נחשב את סכום הריבועים של הצלעות ונאפיל עליהם שורש. אנחנו נראה את התרגול בהמשך. נתון משולש ישר זווית הבא. בעזרת משפט פיתגורס מצא את כל אחד מאורכי צלעות המשולש. כמובן, הבסיס של משפט פיתגורס הוא בעצם שווה, הוא אומר שהיתר בריבוע שווה לסכום הריבועים של שני הניצבים. ואנחנו רואים את זה כאן. עכשיו, כרגע נתונים לנו A שהוא 10, B שהוא 5, ו-C זה 11.18. אז אם אני רוצה למצוא את A, כן, אני יודע שהוא 10, אבל אנחנו נציג את המספרים כדי שנבין. זאת הייתה נוסחה. A שווה שורש, C בריבוע, פחות B בריבוע. יתר בריבוע, פחות הבסיס בריבוע. אז בואו נראה. אנחנו פותחים שורש, סוגריים. האורך היתר זה 11.18 בריבוע, פחות אורך הבסיס בריבוע, 5. 5 בריבוע, סוגריים, שווה, התוצאה היא 10. ובאמת זה 10. אנחנו רואים את זה במחשב, ואנחנו נעשה את זה ככה. ראשית, אנחנו נלחץ על שורש, כאן. אנחנו מקבלים את הדבר הזה. ונתחיל לפתוח אחרי זה סוגריים, נקיש שורש סוגריים. נקיש 11.18. כדי לקבל את הריבוע, אנחנו נלחץ כאן, על הכפתור הזה. נלחץ על פחות, 5, ועוד פעם בריבוע נלחץ על המקש הזה. נסגור כמובן את הסוגריים, ונלחץ שווה. ואז נקבל את התוצאה 10. לעומת זאת, אם נרצה למצוא את B, את אורך הבסיס B, כשיש לנו את שתי הצלעות האלה נתונות 10 ו-11.18, אז אורך הבסיס יהיה שווה לשורש היתר בריבוע פחות הגובה של המשולש בריבוע. נציב, היתר זה 11.18 בריבוע, פחות אורך הגובה,
של הבסיס זה 10 בריבוע, נסגור סוגריים שווה, נקבל 5, כמו שכתוב כאן. אנחנו נראה את זה שוב כאן, אם אנחנו נעשה את זה במחשבון, נלחץ קודם כל שורש, נפתח סוגריים, נקיש 11.18, נלחץ פה בריבוע, פחות 10, שוב בריבוע, נלחץ על הכפתור הזה, נסגור סוגריים, נלחץ שווה ונקבל 5, כמו התוצאה כאן. וכדי למצוא את היתר, אנחנו נעשה את השורש והסכום הריבועי של שתי הצלעות A ו-B. נציב שורש, A זה 10 בריבוע, אנחנו רואים פה 10 בריבוע, ועוד הבסיס 5 בריבוע, סוגרים סוגריים שווה, והתוצאה היא 11.18, זה הנתון שלנו. אנחנו רואים את זה כאן גם כן בנוסחה, במחשבון. שורש, פותחים סוגריים קודם, 10 בריבוע, ועוד 5 בריבוע, סוגרים סוגריים, ולוחצים שווה, ואז נקבל 11.18. אנחנו רואים פה בעצם שתמיד כדי למצוא כל אחת מהצלעות, אנחנו חייבים לקבל את הנתונים של שתי צלעות אחרות, אחרת לא נוכל לפתור את התרגילים. בואו ננסה לתרגל את החישוב של הצלעות. נתון משולש ישר זווית הבא. אנחנו רואים שגובה המשולש, זה בעצם צלע הניצב A, שווה 15 סנטימטר. הבסיס לא ידוע לנו. לעומת זאת, C, היתר ידוע לנו שהוא שווה 30 סנטימטר. מה יהיה בעצם אורך הניצב B? אז ככה, ממשפטי פיתגורס, כן, אנחנו נציב B, כן, שווה שורש של C בריבוע, היתר בריבוע פחות הגובה בריבוע. זה שתי הצלעות שנתונות לנו, אבל תמיד, כדי למצוא תמיד את הצלעות הקטנות מהיתר, תמיד C, הצלע השנייה תופחת מ-C בריבוע. אז B שווה 30 בריבוע זה C, זה נתון, פחות 15 בריבוע, זה הגובה, זה A, שווה, והתוצאה 25.98 סנטימטר. זה בעצם אורך הצלע B. שוב, אם אנחנו רוצים לתרגל את זה, אנחנו נעשה את זה כאן. שורש, סוגריים, 30 בריבוע, פחות 15 בריבוע, סוגרים סוגריים, שווה, וזה התוצאה שנקבל. זה בעצם אורך הבסיס. כאן נקווה שהבנתי. בואו ננסה את התרגיל הבא. בתרגיל הבא מדובר על משולש ישר זווית, שהפעם נתונות שתי הצלעות, הניצב A והניצב B, גובה המשולש ובסיס המשולש. השאלה היא מה יהיה אורך היתר, אורך של C. אז קודם כל, כדי למצוא C לפי משפט פיתגורס, C שווה A בריבוע ועוד B בריבוע, סוגריים, וכל זה שורש. כלומר שורש, סוגריים, 10 בריבוע ועוד 7 בריבוע, סוגרים סוגריים שווה, התוצאה 12.2 סנטימטר. כלומר, אורך היתר 12.2 סנטימטר. זאת נוכל לראות גם כן על פי החישוב. פותחים שורש, כמו כאן, סוגריים, אנחנו רואים כאן סוגריים, רושמים 10 בריבוע, זה גובה משולש, סליחה, בריבוע, הנה כאן, ועוד 7 בריבוע, סוגרים סוגריים, חובה, כן, שווה, והתוצאה היא 12.2 סנטימטר. אתה יכול לנסות ולראות אם אתה מצליח. תרגיל 3. בתרגיל הזה הפעם נתונים לנו היתר, C, שהוא שווה ל-15 סנטימטר, והבסיס שגודלו 3 סנטימטר. השאלה היא תהיה, מה יהיה אורך הניצב A? מה אורכו? אז כמובן, לפי משפט פיתגורס, A שווה ל-C בריבוע פחות B בריבוע, כן? היתר בריבוע פחות הבסיס בריבוע, שורש. נציב מספרים, ונקבל 14.69. זה האורך של A.
אתם יכולים לעשות זאת כאן, והנה פה הדוגמה של החישוב בעזרת המחשבון. כמובן קודם כל שורש, הלחצן הזה, פותחים סוגריים, 15 בריבוע, פחות 3 בריבוע, סוגרים סוגריים שווה, והתוצאה 14.69 סנטימטר. זה בעצם אורך הצלע A. בוא תנסה לתרגיל בעצמך חישובים עם משפט פיתגורס. נתון משולש ישר הזווית הבא. AB שווה ל-25 סנטימטר. AC זה היתר, כן? צריך לזהות בדיוק מה שרוצים מאיתנו. שווה 40 סנטימטר. ומה שנשאר לנו בעצם למצוא את BC, זה בעצם בסיס המשולש. אז עוד פעם, צריך להסתכל טוב טוב על השאלה. AB זה גובה המשולש, זה בעצם A. AC זה היתר, C, 40 סנטימטר. ומה שנוצר לנו למצוא את הקטע, אורך הקטע BC, שהוא בעצם הניצב B, צלע B. אני נותן לך 60 שניות בטרם אני אעלה את התשובה. בהצלחה. אתן לך עוד 10 שניות. בואו נראה את התשובה. כמובן, אמרנו ש-AB זה 25 סנטימטר. AC זה 40 סנטימטר. והקטע BC, אותו אנחנו צריכים למצוא. AB הוא בעצם הניצב A. אנחנו רואים את זה כאן. ולכן A שווה גם ל-AB שווה ל-25 סנטימטר. AC זה היתר, שהוא בעצם C, שווה ל-40 סנטימטר. אנחנו רואים AC שווה AC שווה 40 סנטימטר. כלומר אורך של היתר 40 סנטימטר. וכמובן BC זה קטע של הניצב B שאותו אנחנו יודעים ואנחנו נצטרך למצוא. אז לפי משפט פיתגורס B שווה C בריבוע מינוס A בריבוע, כל זה נעלה בשורש. זוכרים? אז נציב מספרים. שורש של 40 בריבוע פחות 25 בריבוע, רואים את זה כאן, שורש שווה 31.22. כלומר אורך של קטע BC הוא בעצם אורך בסיס המשולש הוא 31.22. זאת גם תוכל להתנסות אם אתה לא זוכר בעזרת המחשבון. שורש, אנחנו רוצים כאן לכפתור הזה, סוגריים, פתיחת סוגריים, 40 בריבוע, הנה כאן הריבוע, פחות 25 בריבוע, סוגרים סוגריים, חובה לסגור את זה, שווה. וזו התוצאה שמתקבלת, 31.22 סנטימטר, שזה בעצם אורך הבסיס של המשולש, מה שהתבקשנו. בואו נראה את התרגיל הבא. בתרגיל הבא יש לנו משולש ישר זווית, אבל הוא הפוך. ראינו, דיברנו על זה, זה לא מסובך, זה אותו דבר בדיוק. הקטע AB, כן, הקטע הזה, שהוא בעצם גובה משולש, ניצב A, שווה ל10 סנטימטר. BC זה בסיס המשולש, ניצב B שווה ל10 סנטימטר. השאלה היא מה יהיה אורך היתר, שהוא בעצם הקטע AC. אני אתן לך 60 שניות לגלות את
תוצאה של AC, של קטע AC של היתר. בהצלחה. אל חשש, חישובים לא קשים. אם קשה לך, תוכל שוב ושוב לחזור, אפילו לעצור את הסרטון, לראות מה כתבתי, לנסות עם המחשבון, ולראות אם אתה מקבל את אותן תוצאות. יש לך בעיה? תוכל לפנות לפורום, לאחד מהחברים, או אליי, ואז נוכל לענות לך את התשובה. אבל אני מאמין שאתה תסתדר. תחשוב טוב. אוקיי, בואו נחשוף את התשובה. כמובן, קטע C הוא מה שאנחנו צריכים למצוא, זה בעצם היתר. קטע A נתון לנו, זה הניצב A, שהוא שווה ל10 סנטימטר, וכנ"ל גם הבסיס, שאורכו 10 סנטימטר. כדי למצוא את C למדנו שזה שורש A בריבוע ועוד B בריבוע. נציב את זה כאן, 10 בריבוע ועוד 10 בריבוע, נסגור את הסוגריים שווה, ואז נקבל את התוצאה של C, שהוא שווה 14.14 סנטימטר, וכמובן הוא הצלע הארוכה ביותר מכולם. אם כל אחד מהם 10 סנטימטר, אז הצלע הזאת 14.14 סנטימטר. שוב עם המחשב נוכל לראות את זה כאן. אנחנו צריכים להפעיל את פעולת השורש, לפתוח את הסוגריים, לרשום 10 בריבוע, ועוד 10 בריבוע, סוגרים סוגריים, כן? ושווה. התוצאה שנקבל זה 14.14. בואו נמשיך. טוב, אז אנחנו עברנו על החישובים. הנושא אינו כל כך מסובך. אני מאמין שאתה תסתדר. אני מבקש, תקטין את הסרטון, תיגש לביצוע מטלות של התרגיל, ובמידה ותתקשה שוב תוכל להפעיל את הסרטון, תוכל לחזור כמה פעמים שאתה רוצה, ואיפה שאתה רוצה, לראות חישובים ודוגמאות, וכן אנחנו נמצאים בפורום, בכיף נענה לך. אז בהצלחה והמשך יום טוב.